אמרנו שאנחנו קצת ככה באיזשהו מנעד בין שמחה ועצב, כי בכל זאת אנחנו תקופה לא פשוטה, ומצטרפת אלינו אורנה חווה, אמו של סמר נועם חווה, שנפל ברצועת עזה. שלום אורנה. שלום. זה כבר קרה לפני 35 שנה. לא, דודו. לפני 35 שנה, עוד אח של בעלי ססון נהרג בעזה. ועדיין נפל עכשיו בקרב בעזה, ברצועת עזה. ועכשיו הבן שלי, הבן שלנו, נועם, נהרג בעזה בחאן יונס ב-15 לפברואר. אנחנו כבר אחרי חודשיים וטיפה, חודשיים וחצי. צריך להגיד, אתם בעלי המאפייה המיתולוגית שנמצאת במחנה יהודה חווה, ואני ממש חקוקה לי התמונה של מודעת האבל על המאפייה הסגורה. תספרי לנו קצת על נועם. טוב, אז כמו שאתם רואים, הבאתי את נועם איתי. אני לוקחת אותו איתי לכל מקום. נועם הוא הבן הצעיר בבית, יש לנו את ספיר, דניאל, תומר ונועם. נועם היה בן 21, הוא חגג בעזה 21. ילד עם המון המון שמחת חיים, אופטימיות, ילד רביעי, כל מקום ששמים אותו, נוחת על הרגליים, יודע לעשות שמח, איפה שהוא נמצא, תמיד כיף, תמיד נעים, תמיד בווייב טוב. את התמונה שהבאתי זה מהפסח האחרון. הוא לא עשה איתנו הרבה חגים, הוא קרבי, שירת בצנחנים גדוד 202, ובפסח לפני שנה הוא בא, זה בערב החג, הביא פרחים, ישבנו כולנו בליל הסדר, ועשינו את החג ככה, רואים בסרטונים ובתמונות כמה שמחה ואהבה הייתה בחג הזה. החג הזה, אני שמעתי אתכם מקודם מדברים על ליל הסדר שלכם, אצלנו היה אחר וקשוח. תסבירי. היה חוסר ענקי, ממש חוסר ענקי. כולנו היינו, כל המשפחה שלנו, ההורים שלי, אחים עם המשפחה שלו, חברים טובים, חברים של נועם, חלקם שניים מהם עשו איתנו, ו... הוא היה ולא היה. כי הוא נוכח כל הזמן, הבית אצלנו זה נועם, וילד פעלתן כזה, כל היום זה 24-7 סביבו, וככה, לפני עזה היו לנו חיים, הוא היה בא, הולך, יוצא, נוסע לחול, מספיק מסיבות, עוזר, וכשהוא התגייס, וכשהוא נכנס לעזה, בעצם הוא נכנס פעמיים, בפעם הראשונה. הוא נכנס ואנחנו ראינו אותו רק אחרי חודשיים הוא בא הביתה. כל תקופת עזה בכלל הוא היה רק פעם אחת. פעם אחת הוא יצא לשבת, לממש מחמישי עד מוצש, ואז הוא נכנס לעזה לעוד חודשיים, כמעט ללא קשר, ואז קרה מה שקרה. נועם הוא איש משפחתי כזה, כמו שהוא עם החברים כזה טוב, אז גם עם המשפחה. וזה אומר, כשהוא היה מתקשר, היה אפשר להתקשר בימי שישי, אז הוא היה מתקשר גם לאחים שלו, גם לסבא וסבתא משני הצדדים, לחברים. ככה עושה איזה סבב טלפונים קצר לראות שכולם בסדר, שהכל טוב. והוא מחבר בין אנשים, אז רואים פתאום החברים מהבית, עם החברים מהצבא, עם החברים מהיסודי, עם החברים של הסוני, של הכדורגל, הוא היה עוד בית"ר ירושלים. וככה לכל משחק הוא היה הולך, ובעולם את ריאל מדריד. נועם הוא... את זוכרת את השיחה האחרונה שלכם? זה היה יום שישי. יום שישי הוא התקשר, הוא היה מתקשר בימי שישי, כולנו היינו באיקון. ואיכשהו הוא היה מתקשר, כולם כותבים בקבוצה. נועם מתקשר טענו, כי זה מספר כזה תמיד לא ברור. קנינו להם טלפונים כשרים, כדי שהם יוכלו לדבר איתנו משם. וזה גם היה אולי שלוש פעמים שהם יכלו להתקשר. אז הוא התקשר והכל אצלו בווייב טוב. הכל טוב. אמא, אל תדאגו, הכל בסדר. בישלתי להם, עשיתי להם. ככה, כמו שבבית הוא היה פעלתן, גם שם. אם זה בחנוכה כשהם יהיו שם, אז הוא עשה להם ספינג', עשה אורז באופן קבוע. הכין להם קובה טונה, הוא חולה קובה. קובה שני צבעים, אז... הכין להם קובה טונה. זאת אומרת, זה נועם. אז כשהוא דיבר איתנו ביום שישי האחרון, הוא התקשר לכל אחד ואחד.
מה נשמע, מה העניינים, מה עושים, מה... ואמרנו לו, כל שיחה, נועם, תשמור על עצמך. אז הוא היה אומר, אל תדאגו, אני שומר על עצמי וגם עליכם. וואו, ממש. וואו. אתם יודעים איך הוא נפל, מה בדיוק היה שם במקרה שלו? זה קרה באחת, כל הזמן הם היו שם בפעילות. כל הזמן, צמחנים שם כחוו. והם נכנסו לבית ספר ליד בית חולים נאסר. הייתה פעילות קשוחה וטובה, עם תוצאות, עם תוצאות. ובסוף הפעילות קרה מה שקרה. קשה לנו מאוד, מאוד, מאוד. ואנחנו עדיין לא שם, לא מעכלים שהוא לא יהיה, שהוא לא מגיע. אנחנו קמים בבוקר ואומרים, לא יכול להיות. הוא מאוד חי. העמוד אינסטגרם שלו, רימבר חבא, מאוד פעיל. כל הזמן החברים מעלים תמונות, בכלל החברים והמשפחה תומכים ועוטפים וכל באמת כל עם ישראל, כל עם ישראל, באמת. גם לאיך שאת מדברת ולראות את התמונה שלו ואת הפנים היפות שלו ובחור כזה צעיר עם הפרחים ביד, יש משהו בתמונה הזאת וברגע הזה שכל כך חי וכל כך נוגע, כאילו בום בלב. תבינו, הפרחים זה משהו שמייחד אותו. למה? הוא היה יוצא מהצבא, הוא היה יורד אצל הספר, הולך קונה פרחים, היה מניח, אחר כך ידעתי מאיפה גם, כי היא באה לספר, אבל הוא היה מניח את הפרחים על הדלפק ב... על הדלפק בחנות ואומר, אין כמו אמא בעולם. ומביא פרחים כל פעם שהוא היה יוצא שבת, הוא היה מביא פרחים. והאחים שלו, כן, לי, כן. הילד הזה ילד של אהבה, הוא גם היה אוהב להתנשק, להתחבק. אין, זה משהו מדהים. והאחים שלו היו צוחקים עליו. היו אומרים לו, בטח קנית את זה מהאשראי של אמא. והייתי אומרת לה, מה אכפת לכם? אינשאלה קנה את זה מהאשראי שלי. העיקר חשב, העיקר רבי. שווה הכל. אני רוצה לספר לך שבתור ירושלמית, שכל יום שישי נמצאת בשוק במחנה יהודה, אני לא אשכח את היום שישי, באותו סוף שבוע שנועם נפל. אם אני לא טועה, הוא נפל ביום חמישי, וההלוויה הייתה ביום שישי. נכון. וגם ביום שישי הזה הגעתי לשוק, ואני תמיד עוצרת במאפייה, והמאפייה הייתה סגורה, עם המודעה תבל עליה. והרבה מאוד אנשים עצרו ליד המאפייה, ודיברו אחד עם השני, וככה שיתפו על נועם, על הדוד שלו, והרגשתי ממש איך, אמנם הלוויה בהר הרצל, אבל שוק מחנה יהודה אבל. ואני לא יודעת אם ברגעים הכל כך קשים מנסוע אליהם, מישהו סיפר לכם גם מה היה בשוק. אבל התחושה הזאת שירושלים איתכם ושוק מחנה יהודה איתכם, היא הייתה כל כך חזקה באותו יום שישי. שוק מחנה יהודה זה ככה מקום מיתולוגי שנמצאת שם המאפייה כבר דורי דורות. ויש גם סניף בתלפיות, וגם שם בעלי נמצא לרוב, שם הוא מנהל את המקום. אז גם שם היה מאוד קשה. עצוב, קשוח, לא להאמין, זאת אומרת, זה לא משהו שאתה צופה, זה ילד ששידר כל הזמן, הכל יהיה בסדר, אל תדאגו, עם מורל גבוה, איך אמרו החברים שלו בעזה לצוות? נועם הוא 90% מורל. אנחנו כל אחד מוסיף איזה אחוזון קטן, אבל הוא... 90% זהו. 90% תמיד מדרבן, מתנדב, לוקח את הכל ברוח טובה ונעימה, יודע לעשות את זה מאוד. ילד של באמת של שמחה ואהבה. אני רוצה רגע, כן רגע, לחזור לדוד שלו שגם נפל בעזה, וזה, זאת, איזשהו משהו שאתה כאילו, אתם חיים עם השכול הזה כבר הרבה שנים. יוסי, לפני 35 שנה. יוסי, לפני 35 שנה, אני מכירה אותו טוב מאוד. אנחנו גדלנו אחד ליד השני. כן. אלם, חמודות, ילד מהמם. נכון, הוא נהרג בגיל 19, אבל בשבילי הוא עדיין ילד שנשאר בן 19. היה לו הנדימן, ככה היינו קוראים לו, ידי זהב, כל דבר הוא היה מתקן, יודע לעשות. זה הייתה נפילה קשה אז מאוד, זה גם קרה בעזה, במהלך תעסוקה מבצעית, הוא התחשמל למוות, הכבל של
האנטנה שלו, של המכשיר קשר, נגע במתח גבוה, והוא התחשמל למוות. הלכנו לשם, ראינו את המקום. גרוע, ממש. והמשפחה לקחה את זה מאוד, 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 מאוד. אין מילים, אין מילים לתאר כמה קשה. וגם היום, כשזה עיקה פעם שנייה, זה לא להאמין. אנחנו אמרנו להם, לא יכול להיות. אתם באתם למקום הלא נכון. זה לא יכול להיות. כבר פגענו פעם אחת. פעם אחת, זה לא יכול לקרות. זה לא יכול לקרות. לא יכול לקרות. אבל אורנה, את מסתכלת עלייך, ואת כל כך, יש לך איזושהי חוזקה נורא, וזה מרגיש שאת ממשיכה את הצבא של נועם עם המורל הזה. איך ממשיכים? למרות שזה עדיין מאוד טרי. זה מאוד טרי, מאוד קשה. החלל בגוף, כאילו לקחו את הלב, הוציאו אותו, עשו בו. אבל איך אומרים, כל עוד מישהו זוכר אותי, אני חי. אז זה מה שזה אומר, כל עוד מישהו זוכר אותו, ואני אמרתי לעצמי, לאן שלא יזמינו אותי, יגידו לי, בואי תספרי בבית ספר הזה, לקראת יום הזיכרון, לקראת פה באוויר הפתוח של ירושלים, שאני ירושלמית בדם, וכולנו, כל המשפחה, אמרתי, אני אבוא. זאת רגע, המטרה שלך בחיים, זה רק להנציח אותו? כן, לספר עליו, שיכירו אותו, שידעו, הוא ילד שמח, שמפיץ אור ושמחה ואהבה ומקרב ומחבר, ותמיד ידע לעשות את זה בדרכי נועם. כמו שמו, כן הוא. אבל זה מרגיש לי את זה שזה ממש מגיע ממך, כי את גם כזאת אצילית וחזקה ומשדרת כזאת תקווה גדולה. תודה. אז אנחנו כאן גם בשביל להנציח את נועם, ואמרת שיש לו גם דף אינסטגרם, רימבר חבא. איך שאר הילדים, הבעל? כולם אנחנו ביחד אוספים את זה. אני חושבת שהחוזק שלנו זה הביחד שלנו. ובאמת, נועה מכל אחד, את אמרת עליי, אבל נועה מכל אחד לקח את זה. אם זה מספיר, לשמור על קשר, כן, ספיר האחות הגדולה, לשמור את הקשר ולהיות חברה של המון אנשים, אם זה מדניאל, אהבה לכדורגל, אם זה מתומר, קרבי, תומר היה בעורב צנחנים, בסיירת, באותה תקופה הוא היה במילואים ונועם היה בסדיר. הם שירתו במקביל. נועם היה בסג'אייה ותומר היה בחניונס. תומר יצא ונועם ירד לחניונס. לא אגיד לכם שלא היה לי ולססון לא יום ולא לילה. אתה עובד על אוטומט. וככה גם הילדים וכל המשפחה המורחבת. ועכשיו יש לכם יום ולילה? גם לא. גם לא. החברים של נועם עוטפים אותנו. באמת. וכל המשפחה. אין, באים... וימי שישי נהיה אצלנו מסורת, הם באים לאכול קובי שני צבעים. זה מה שמציל אתכם, העטיפה הזאת? זה מאוד מחמם את הלב, מאוד מחזק, מאוד הביחד הזה לנו ולהם עושה טוב. באמת, זה אני חושבת הטוב בעם שלנו, זה הכוח. יש משהו שככה גיליתם על נועם בעקבות המפגשים עם החברים, דווקא המפגשים ביום שישי על הקובה שלא ידעתם? כל אחד בא ומספר כמה נועם, כמה הוא היה הכי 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 בשביל נועם. ואנחנו מסתכלים ואומרים, מה זאת אומרת? זה אומר, הוא היה הכי הכי. אני הייתי החבר הכי הכי טוב שלו, ואני הייתי החברה הכי הכי הכי. וכל אחד הוא נתן לו להרגיש הכי הכי מיוחד, הכי שלו והכי בשבילו. וזה הכוח שלו. את אישה מדהימה, את מעבירה באיך שאת מדברת כל כך הרבה עוצמות וכוחות וחוזק. ואני רוצה לשאול אותך, בתור מי שלא זכה להכיר את נועם בחייו, מה הדבר העיקרי שהיית רוצה שניקח ממנו, שנלמד ממנו? אני חושבת שצריך להמשיך להיות שמחים, מאוחדים, הכרת הטוב, ולהיות נועם. בדרכי נועם. בדרכי נועם. את רוצה משהו להגיד לעם ישראל? לכל העם? לכל העם. שאין על עם ישראל. בכוח שלו, באחדות שלו, ושנדע ימים טובים, ושכל החיילים יחזרו לשלום, וכל הפצועים ירגישו טוב, ושכל החטופים כבר נראה אותם פה,
ושרק יהיה טוב, כי אנחנו כבר את הכי, הכי נתנו, ושלא יהיה עוד. כי האותר לפרסום הזה, זה לא... הוא בלתי לא, נתפס. בלתי נתפס, בלתי נתפס. רק כשזה קורה, אתה יכול להבין איזה מעגלים, זה רק, אתה זורק, ואז פתאום את כל העדבות, טטטטט, רואים את זה. אבל את יודעת, אורנה, זה מדהים שאת יושבת פה ואת מספרת לנו על הכאב שנראה לי שאין קשה ממנו. ובאותה נשימה, את אומרת איזה עוצמות יש בעם ישראל, ואת מצליחה לראות את הטוב שיש בעם שלנו, וזה לימוד עצום, וזה לימוד גדול, ותודה לך על זה. תודה. אנחנו מתחזקים ממך גם בכל הכאב, ואת יודעת, למעלה, אלה שכן נשארו, שחיים, שרוצים שיהיה פה טוב, אנחנו צריכים להמשיך עבורם. נכון. וזה מה שאת עושה, ואנחנו לוקחים את היגון הזה למשהו בסוף, לתקומה שלנו, לעם הזה, לחג הזה. תודה רבה, אורנה. תודה רבה, שבת. אנחנו כאן תמיד, אם תצא לבוא ולהנציח ולדבר על נועם, זה המקום שלך. תודה רבה. תודה רבה לכם. תודה רבה.